תמיר, למה אתה עומד בתוך זה? לא צריך לגעת, בוא הנה, תמיר, בוא לפה. אתה עכשיו תכניס את כל החול הזה לתוך האוטו. שמה אתה הולך? אתה נותן גז והולדת בקפיצה. אני לא מבין מה אתה הולך. בטח, בצד, אלה חפרו את זה כבר יותר מדי. זה יותר מדי חפור, בטח. אם הוא בא עם מהירות משם, אנחנו מה עולים עם לדיונות כאלה. הסובארו עליתי מפה? הסובארו כן, ראינו, לא, אבל זה פשוט חפור יותר מדי, עלו. הפחדת אותי עם הסובארו, לא, אם יש לך פה במפר אחד כזה שקע ועלייה, אתה כן, קבל לא, בעיטה הפוך. זה עלה חבל על הזמן, עלה הרבה דברים. אבל פה, אם יש לך שקע ועלייה בסוף... כן. או אני ירדתי פה על איזה אבן, אני לא יודע איזה. זאתי, אני חושב. כן, יכול להיות שהייתה שמה, כי הזיזו אותה באמת. כן. שלא יצחקו לי בחיים על סובארו יותר. נחב הוא יבוא בטח פה מהצד. דבר נח שיעלה פה זה מרחב. בוא הנה, רואים את המעבורת. אוי ואבוי. את זה לנועם. שילך מסביב. שים בשק, אנחנו ביחד. בסדר. ילד, הוא בא לשם במהירות, תיזהר. לא תקרא ליאיר אלדד. ילד, הוא בא לשם. יש כאן מיליונים של בפודים. תזוזו משם, כי האוטו עולה במהירות. חבר'ה, זוזו, ילדים, בואו. הוא עולה למעלה. בואו. איי. כל הכבוד. יש לו יתרון כי יותר קצר גם. מרחק בין הגלגלים מאוד יאללה, מזל טוב.